תורת החשמל להנדסאים, שיעור מספר 81. בשיעור זה נפתור מספר תרגילים לפי משפט מילמן. נפתור תרגיל 18-11 מתוך דפי תרגילים. יש לחשב את הזרם דרך הצרכן RL במעגל הבא. בשלב ראשון נסמן את הצמתים A ו-B ונחשב את גודל המתח VAB. מכיוון שיש לנו מעגל עם שני צמתים, ניתן לפתור אותו במילמן. המתח VAB, שהוא גם המתח של נגד RL, שווה לסכום זרמי קצר לחלק לסכום הוליכויות. יש לנו שני מקורות זרם, אחד לכיוון A ואחד יוצא מ-A, לכן זה יהיה שווה ל-8 אמפר שנכנס ל-A, ו-3 אמפר שיוצא מ-A, כלומר מינוס 3. סך הכל יש לנו שני נגדים עם הוליכות, 6 אום ו-15 אום, לכן המוליכות שלהם 1 לחלק ל-6 ועוד 1 ל-K-15. הנגדים בטור למקור זרם אינם משפיעים על המוליכות של מקור הזרם. מהחישוב נקבל ש-VAB, שהוא גם VRL, שווה ל-21.429 וולט. עכשיו נוכל לחשב את הזרם דרך הצרכן RL, לפי חוק קוב, IL שווה ל-VL חלקי RL, VL שהוא VAB שווה ל-21.429 וולט, לחלק ל-RL 6 אום שנתון במעגל, נקבל זרם דרך הצרכן 3.571 אמפר. נפתור תרגיל 18-12, נתון לנו מעגל, שבו יש שני צמתים. המתח על נגד העומס, RL, הוא 21 וולט. מבקשים לחשב את המתח U במעגל. נסמן את הצמתים במעגל ונפתור אותו בעזרת מילמן. לפי מילמן, VAB, שהוא גם מתח על הצרכן RL, כלומר VL, שווה לסכום זרמי קצר חלקי סכום הוליכויות. נציב במקום VAB 21 וולט שנתנו לנו. זרם קצר של 50 וולט הוא 50 לחלק ל-20. ועוד זרם קצר של U הוא U לחלק ל-30. לחלק לסכום הוליכויות, כלומר 1 חלקי 20 ועוד 1 חלקי 12 ועוד 1 חלקי 30. 50 לחלק ל-20 זה 2.5 ועוד U חלקי 30. נסכם במחשבון את המכנה. 1 חלקי 20 ועוד 1 חלקי 30 ועוד 1 חלקי 12 ייתן לנו 1 לחלק ל-6. נעביר את המכנה 1 חלקי 6 לצד שמאל של המשוואה, נקבל בצד שמאל 21 כפול שישית שווה ל-2.5 ועוד U חלקי 30. 21 כפול שישית נותן לנו 3.5. את ה-2.5 מצד ימין נעביר לצד שמאל, זה יהיה מינוס 2.5. 3.5 פחות 2.5 נותן לנו 1, וזה שווה בצד ימין ל-U חלקי 30. מכאן המתח U שווה ל-30 וולט. נפתור תרגיל 18-13. נתון המעגל, שבו יש שני צמתים. הזרם בנגד האומץ הוא 7.2 אמפר. מבקשים לחשב את האספקט של מקור הזרם. נסמן את הצמתים A ו-B. נחשב תחילה את המתח VAB. המתח VAB הוא גם המתח על נגד RL, והוא שווה לפי חוק אום לזרם דרכו כפול ההתנגדות RL. נתון לנו שהזרם הוא 7.2 אמפר, כפול התנגדות 4.5 אום, נקבל ש-VAB ששווה ל-VRL שווה ל-32.4 וולט. המתח של מקור הזרם, מתח הדקים שלו, שווה גם הוא ל-VAB, ולכן הוא שווה ל-32.4 וולט. אספקט של מקור הזרם, PS שווה למתח הדקים שלו, US שמצאנו, כפול הזרם IS. כדי למצוא את IS, נשתמש במשפט מילמן מכיוון שיש לנו רק שני צמתים. המתח VAB ששווה גם למתח של RL שווה לסכום זרמי קצר חלקי סכום הוליכויות.
המתח VAB, מצאנו אותו 32.4 וולט, שווה לסכום זרמי קצר. יש לנו אף 60 וולט, עם שני נגדים ביטור, 8 וולט 2 אום, כלומר סך הכל 10 אום. זרם קצר של הענף יהיה 60 וולט, לחלק להתנגדות של הענף 10 אום. ועוד זרם קצר של IS, ועוד זרם קצר של 60 וולט עם שני נגדים ביטור של 5 אום. לכן זרם קצר שלו יהיה 60 לחלק ל-10. לחלק לסכום מוליכויות, יש לנו 1 לחלק ל-10, ועוד 1 לחלק ל-45, ועוד 1 לחלק ל-4.5, ועוד 1 לחלק ל-10. במונה נקבל 12 ועוד IS, ונסכם את המכנה, נקבל 4 חלקי 9. נעביר את המכנה 4 חלקי 9 לצד שמאל, נקבל 32.4 כפול 4 תשיעיות, וגם את ה-12 נעביר לצד שמאל, הוא יקבל מינוס 12, וזה שווה ל-IS. נקבל IS של מקור הזרם 2.4 אמפר. מכאן ההספק של מקור הזרם PS יהיה שווה למתח הדקים שלו US כפול הזרם IS. מתח הדקים הוא VAB 32.4 וולט כפול ה-IS שמצאנו 2.4 אמפר, נקבל שההספק של מקור הזרם 77.76 וט. נפתור תרגיל נוסף, 18-15. במעגל הנתון, בנגד RL יש הספק של 16 וט. מבקשים לחשב את הנגד RX. במעגל יש לנו שני צמתים, ולכן נוכל לפתור אותו בעזרת מילמן. ההספק של נגד RL, PL, שווה למתח שלו בריבוע לחלק ל-RL. המתח שלו זה VAB, לכן PL יהיה שווה ל-VAB בריבוע לחלק ל-RL. נחלץ את VAB. VAB יהיה שווה לשורש של PL כפול RL. PL הוא 16 וט ו-RL הוא 4 אום, לכן שורש של 16 כפול 4 ייתן לנו 8 וולט. נרשום עכשיו את משוואת מילמן. VAB ששווה ל-8 וולט שווה לסכום זרמי קצר. יש לנו 18 וולט לחלק ל-RX, פחות 2 אמפר שיוצא מצומת A, ועוד 36 וולט לחלק ל-10 ועוד 2, כלומר 12. נקבל במונה 18 כ-RX ועוד 1. במכנה יש לנו סכום הוליכויות, לכן זה 1 חלקי RX ועוד 1 חלקי 4 ועוד 1 חלקי 12. נחבר את ה-1 כ-4 ועוד 1 כ-12 במכנה, נקבל שליש. לכן 8 שווה ל-18 כ-RX ועוד 1 במונה, לחלק ל-1 חלקי RX ועוד שליש במכנה. נעביר את המכנה לצד שמאל, נקבל 8 כפול בסוגריים 1 כ-RX ועוד שליש. מצד ימין יישאר לנו 18 כ-RX ועוד 1. נפתח את הסוגריים. 8 כפול 1 כ-RX זה 8 חלקי RX. 8 כפול שליש זה 8 חלקי 3. זה ייתן לנו 18 חלקי RX פלוס 1. נעביר את ה-8 חלקי RX לצד ימין. יהיה לנו 18 פחות 8 לחלק ל-RX, כלומר 10 לחלק ל-RX. יישאר לנו 8 חלקי 3 פחות 1, שנותן לנו 5 חלקי 3. כלומר 10 חלקי RX שווה ל-5 חלקי 3. מכאן RX יהיה שווה ל-10 כפול 3 לחלק ל-5, ייתן לנו 6 אום. זהו סוף שיעור מספר 81. רצוי לפתור את התרגילים של דף התרגילים של משפט מילמן. בשיעור הבא נתחיל לעסוק במשפט סופרפוזיציה, שנקרא גם משפט הרכבה. ניתן לרכוש את ספר תורת החשמל זרם ישר להנדסאים, שעליו מבוססים שיעורים אלו. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-333-10.